יום ראשון אנחנו מתחילים את השנה ה-39, ואני רוצה לספר לכם על מבחן פרדס חנה. אוקיי? פרדס חנה כמשל. לפני 20 שנה, 20 שנה כמעט, עונה אליי זיו, בוגר יקר שלנו כעת, אבל אז הוא היה בכיתה י', הוא אמר לי, אני מפרדס חנה, ואני רוצה להגיע אליך. בכיתה י', כן, תחילת כיתה י'. אז הוא אמר לי, אבל אין לי דרך וזה, אמרתי לו, רגע, יש רכבת, תגיע ברכבת, אני אסוף אותך. אספתי אותו, הגיע, התמיד 3 שנים, קבל השייטת, סיים מסלול, לוחם וקצין בשייטת. עכשיו, פגשתי עוד בחור, יוד, גם בוגר שלנו, וגם מפרדס חנה, שגם הגיע לאחת מיחידות העילית, ולמה אני מספר לכם עליו ועליהם? משום שמבחן, פרדס חנה, נקרא לו, הוא המבחן, זה עד כמה אתה רוצה. עד כמה אתה רוצה להצליח. ואני אומר את זה כי חשוב שכל אחד מכם ישים לב, וזה קשור לכל דבר בחיים. לזוגיות, לעבודה, כמובן לצבא, ולכל דבר, עד כמה אתה מוכן להשקיע. אם אתה באמת רוצה משהו, אז אתה תעשה הכל. לא משנה המרחק, לא משנה כלום. אתה תשבור את הראש ותעשה את זה, ויש לי כל כך הרבה דוגמאות על הרעיון הזה, על העניין הזה. זה נקרא גם לצאת מאזור הנוחות. אז אם באמת חשוב לכם להגיע רחוק בצבא, להגיע למקום משובח, מעולה, אתם יודעים שצריך לעבוד בזה, צריך להשקיע בזה, כי יש תחרות, היום במיוחד, תחרות מטורפת. זכו את זה לתשומת לבכם, מתחילים שנה חדשה, כל מי שמתחיל, ולא משנה איפה, תזכרו, כולנו אחים, כולכם הולכים לשרת יחד, אני מאחל לכולכם המון המון בהצלחה. כל טוב.